בצד, יד מתחת לאוזן, יד שנייה לפני החזה, רגליים ארוכות, תרחיק עקבים מקודקוד כמה שאתה יכול, ואת הרגל העליונה תרחיק אף יותר, בדיוק עד שהמותן, כן, ימין, תעלה מהרצפה. פלקס ברגל, ובנשיפה, אתה מושך את הרגל קדימה, כן, זה לקיק, נשיפה, ובפוינט לאט מחזיר לאחור. ונשיפה, ולקחת אוויר. נשיפה, ולקחת אוויר. נשיפה, ולקחת אוויר. נשיפה, ולקחת אוויר. אחרון, נשיפה. אתה מוריד רגל על רגל, לוקח אוויר, מרחיק עקבים שוב מקודקוד כמה שאתה יכול, רגל עליונה יותר. בנשיפה מנתק את שתי הרגליים למעלה, וארוך מוריד אותם על הרצפה. ובנשיפה מנתק, ולאט מוריד. ובנשיפה מנתק, ומוריד. נסה להצמיד את הרגליים כמה שאתה יכול, בנשיפה תנתק, ולאט להוריד. פעם אחרונה, נשיפה לנתק, וארוך להוריד. זה הלג ליפט.